אביב, שלום, שלום, ערב טוב. בוא, תן לנו כמה טיפים. אנשים שומעים אותנו עכשיו, הם בלחץ בגלל שיש סגר, שהעסק שלהם סגור, שבאמת החובות נמצאים אצלהם, והם מרגישים לפעמים גם קושי, גם נפשי, גם גופני, גם זה משפיע, המתח משפיע על כל דבר שאפשר. המתח בסופו של דבר לדעתי הוא אחד מגורמי התמותה הגדולים ביותר. איך אנחנו יכולים לתת להם עכשיו קצת טיפים, קצת נעבור, דיברנו עכשיו עד הצרות והבעיות והדברים, עכשיו ניתן קצת לאותם מאזינים ששומעים אותנו קצת תקווה וקצת איכשהו טיפים לשרוד את התקופה הזאת. אז קודם כל זה מצוין שאתם שמים דגש לנושא של הדרך הטבעית או הטיפים או האמצעים העצמאיים שכל אחד יכול לנקוט בהם כדי לשפר את הבריאות שלו באופן כללי ובמיוחד בתקופה הזאת. צריך אגב להגיד, אפרופו אגב כל נושא הקורונה, שצריך להגיד שברוב המקרים, אצל 98 או 99% מהאנשים, זה מחלה או מצב שמערכת החיסון בעצמה מתגברת ללא שום עזרה, כמו וירוס נשימתי אחר. ולכן אני חושב שצריך לתת הרבה דגש על איך אפשר לעודד את הבריאות, איך אפשר לעודד את המצב, גם את מערכת החיסון, גם בהקשר של חשיפה לשפעות שמתקרבות אלינו, גם בהקשר לחשיפה לקורונה, וגם בהקשר של, כמו שאמרתם, המצב הכללי שהוא קשה לכולם. אז רוב ההנחיות הכלליות הן באמת כלליות, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על טיפים לאוכלוסייה, בלי לבחון ובלי לעשות איזושהי התאמה אישית, אז אנחנו תמיד חוזרים לבייסיק, שהוא תמיד חשוב, שזה נושא של תזונה מגוונת ותזונה טבעית ותזונה ראשונית פשוטה, ולשלב הרבה ירקות ופירות ודגנים ופחות אוכל מעובד, שזה דבר שהוא נכון גם להרגשה כללית, גם להורדה של מתח וגם למערכת החיסון. ואנחנו מדברים על... מה לגבי כל מה שאומרים על הנושא הזה של ויטמין, לקחת ויטמין D ולבדוק אם יש לך מספיק ויטמין C? מה עם כל הדברים האלה? אני שומע את זה כמעט, זה השיחת היום בקרב אימהות לילדים, מנסים לתת להם ויטמין D בצורה כזאת או אחרת, טיפות, לא טיפות. מה הדעה שלכם מבחינה מקצועית? אז ככה, קודם כל, על מה אנחנו מסתמכים? אנחנו מסתמכים על מחקרים שקורים בהיקפים קטנים, אנחנו מסתמכים על תצפיות שקיימות ברחבי העולם, ואנחנו מסתמכים גם על ניירות עמדה, למשל מרכז אנדרו וייל באוניברסיטת אריזונה, שהוא מרכז רפואה אינטגרטיבית, שפרסם כבר מההתחלה איזשהם הנחיות מה נכון לעשות כדי... אז גם אתה בדעה שצריך לעודד כרגע צריכה של ויטמין D? אני חושב שרוב התצפיות הראו קשר ישיר, וגם מחקרים הראו קשר ישיר בין רמות נמוכות מלכתחילה של ויטמין D, ובין תחלואה יותר גדולה, ובין רמת החומרה של התחלואה. זה דברים שרואים אותם יותר ויותר. כשאנחנו מסתכלים אגב על היחס בין עלות תועלת, זאת אומרת, ההנחיות האלה הן לא מספיק מבוססות כדי שעכשיו כל האוכלוסייה תיקח ויטמין D, למרות שגם מבחינת המחקר של... אגב, יש היסטריה, אם אתה ניגש לבית מרקחת כמעט שאין לך ויטמין D. אני חושב שזה מגמה נכונה. זאת אומרת, אנשים מבינים שאחד, הם יכולים לדאוג לעצמם, והרבה מהדברים הם מאוד מאוד פשוטים. ויטמין D, ויטמין C, לדוגמה, אבץ, אלה דברים מאוד מאוד פשוטים ומאוד מאוד זמינים. אנחנו יכולים להסביר דרך ויטמין D למה אוכלוסיות מסוימות כמו קשישים בבתי אבות או אנשים שנמצאים בישיבות או אנשים שמסתובבים עם בגדים ארוכים נוטים לקבל יותר את המחלה מאחרים. יש גם עדויות, הן לא מספיק מבוססות, אבל יש עדויות גם שמתן של ויטמין D בתחילת המחלה מונע הידרדרות. ופה אנחנו נכנסים ל-common sense, מכיוון שבמחקר מחקר טהור ייקח עוד הרבה זמן עד שאפשר יהיה להגיד שוויטמין D עוזר לקורונה, זו אמירה שצריך לבסס אותה הרבה יותר ממה שיש כיום. מבחינת עלות תועלת, אנשים אומרים, אוקיי, יש פה משהו פשוט, עם סיכון נמוך, קיים סיכון אגב, צריך גם לא להגזים, אבל הוא סיכון נמוך, והוא זמין, והוא יחסית זול, והוא תורם... שמעתי שגם יש יתרון אם יש חשיפה לשמש? נכון, אז פה למשל, אם נכנסים יותר לעומק לויטמין D, אז יש כאן איזושהי הבחנה שנתייחס לרמות ההתחלתיות
של ויטמין D בגוף, לא רק למתן של ויטמין D, אלא מה הרמה של ויטמין D שנכנסים איתה לפני החשיפה, שכנראה משמעותית. וההמלצה היא, כן יש המלצה בחלק מקופות החולים, לתת ויטמין D לאוכלוסיות קשישות, לאנשים שלא נחשפים לשמש, לאוכלוסיות לילדים וכו'. טוב, וכמובן שאתה בטח מעודד פעילות גופנית, למרות שזה כבר נהיה ספורט לאומי, כאילו לצאת מהבית, אבל אני בטוח שאתה קורא לפעילות גופנית. מה עוד אפשר מבחינת, אני שומע המון אנשים שמנסים להעסיק את עצמם במהלך הסגר, כלומר במהלך בכלל התקופה, כלומר לגרום לעצמם להיות כל הזמן עסוקים כדי למנוע מצב של באמת כניסה לתוך דיכאון או לתוך... כן, אז פה אנחנו נכנסים כבר לכל מה שנקרא ניהול מתח או סטרס מנג'מנט, שהוא עיקרון מאוד מאוד חשוב בתקופה הזאת. אני לא מכיר אדם אחד בר דעת שהוא לא נמצא בסטרס, בין אם זה בריאותי או כלכלי או חברתי או משפחתי. זה באמת תקופה קשה ומיוחדת, בהרבה חוסר ודאות, פוליטי וחברתי. וכדאי לקחת עמדה יותר פעילה כדי להיטיב עם עצמנו. הרעיון בסטרס מנג'מנט הוא בגדול, תעשו דברים שטוב לכם. כלומר, ההמלצה שלך לכל מי ששומע אותנו, חברים, תנהלו את המתח שלכם, את אווירת המתח, תנסו לא להגיע לפיק מאוד גבוה, האדם צריך להיות בצורה כזאת מסוימת של מתח, וכדי קודם כל לדרבן אותו לפעול. אני חושב שהמתח, יש לפעמים גם מתח שהוא חיובי, ככה אני מאמין בו, אני נמצא... מתח באופן כללי הוא חלק מהחיים. אני נמצא במתח תמידי, ואני חושב שזה מה שגורם לי לעבוד גם סביב השעון, וגם גורם לי באמת את הסיפוק, את ההנאה, את היכולת באמת לשנות מציאות. אבל אביב, משפט אחרון שלך, ברגעים אלה באמת שומעים אותנו המון המון עצמאים ובעלי עסקים. מבחינתך, יש יתרון בלהשתמש באנשים לרפואה משלימה? כלומר, אם אנחנו בצורה כזאת אחרת נעשה שירות היום לכל אנשי הרפואה משלימה, ובעצם אנשים שיצרכו את השירותים שלהם, וזה בסוף יש תועלת לפעילות הזאת. חד משמעית. אני חושב שאנחנו רואים עכשיו מצב שבו המרפאות סגורות, או חלקם ברפואה ציבורית פתוחות. אנחנו רואים מצב שזה פגיעה משמעותית במטופלים, אנשים מתקשרים כל הזמן, שואלים מה קורה, אומרים שזה לא הגיוני, נשענים על הטיפול, גם מבחינה בריאותית, גם מבחינת המצב הכללי שלהם, גם מבחינת מערכת חיסון. אנחנו מזמן כבר, אני חושב, עברנו את השלב שהסתכלו על הטיפולים ברפואה סינית או בשיטות אחרות בתור איזשהו מותרות או פינוק. אנחנו מדברים על טיפול רפואי פרסה. חד משמעי. ונועם מצטרף לכל מילה שלך. עשרות אלפי אנשים, והוא חיוני במיוחד בתקופה הזאת שהיא כל כך קשה, ובמיוחד שכל התחום עובד ברגולציה מאוד חמורה של התו הסגול. המצב כרגע הוא מאוד לא ברור איך כרגע אנחנו לא עובדים. תודה לך אביב מסינגר, ראש תחום רפואה סינית באגף אנשים שיבא תל השומר. תודה רבה לך וערב טוב.